ואני אסקור. ילכו קדימה, יזמנו אגרוף, אלה שלחו קדימה, ילכו אחורנית, ויזמנו חסימה, נכון? תכף נראה. נפלא, נפלא, צעד קדימה, אני אגרור.
יעל, חפה בטירוף. אני סגרתי, תכף. וגם פתחתי, חימם, כי הייתי חייבת, אנחנו יחשים. איך הבקסנתר? תל, תחליף רגע. קו ישר אחורני. מצוין. אגו. איך הבקסנתר? הרגל מקדימה. קו קצר לכיוון הדלת. מתחת למפק, רגל ימין עושה קו ישר אחורני. ומי? אגרו. מצויין. תסובב אליי. קידה. כל הכבוד. מגיע להם הרבה מאוד מחיאות כפיים. לאן אתה הולך כאן? אתה נשאר. הם עשו 20 תנועות. בעצם זה כמו קרב עם כמה לוחמים. כל פעם ממקום אחר. הם עוד לא יכולים להבין את זה. הם לומדים את זה כמו באוטומט. זה מצוין להתמצאות במרחב, להבין קדימה, אחורה, הכל. במשך הזמן, אם עובדים חזק, בסוף זה הופך להיות כמו חלק מהגוף, אוטומט. כרגע זה רק בשביל ככה להקשיב ולקבל את הדרגה, כמובן. 1, 2, 3, מחלקים. נבדוק עוד פעם, שלא תגר לנו שזה משהו אחר.